היי חברים, כאן מר שיבולת בעוד סרטון פורטנייט. אז אתמול יצא עונה 10, עונה X של פורטנייט למשחק, ואיתה קרו המון שינויים במפה. בסרטון הזה אני הולך להראות לכם את השינויים שקרו במפה, להסביר לכם קצת על מה מתרחש פה, ולהסביר לכם עוד כמה דברים לגבי העונה החדשה. אז שנייה לפני שנתחיל, רציתי לבקש מכם לעשות לייק, סאבסקרייב, וללחוץ על הפעמון כי זה עוזר המון. ותכלס, אם לא שמתם עדיין את הקוד שלי בחנות, הקוד שלי הוא שיב, זה מאוד עוזר לי. אז תנו לי רק להתנצל, אם אני נשמע קצת צרוד או שהקול שלי נשבר, זה בגלל שאני הייתי על הבמה ביומיים האחרונים, בערך 10 שעות ביום, הייתי בפלייקון, היה מטורף, פגשתי מלא מכם, הצטלמנו הרבה, אבל הקול שלי פשוט הלך ואני צרוד ממש. אז תסלחו לי אם אני לא נשמע הכי טוב. דבר ראשון, לפני שנתחיל עם השינויים, רציתי להסביר לכם שהמשימות השבועיות, עכשיו הם שינו אותם לגמרי בפורטנייט. הם הולכות לצאת בהדרגה, כמו הפורטבייטים. אז אמרנו שבמקום שאני אעשה סרטון יום אחרי המשימות, או יומיים אחרי שהמשימות ייצאו, אנחנו נעשה את המשימות השבועיות בדיוק כמו שעשינו עם הפורטבייטים. המשימות השבועיות יעלו בשרת דיסקורד שלי. יהיה לינק ואני אראה לכם בדיוק איך עושים את זה בסרטון אחר. אבל פשוט שתדעו, אם אתם לא שמה, אז יש לינק בתיאור, אתם יכולים ללכת, וכל המשימות השבועיות יהיו שמה. אז דבר ראשון, כמו שאנחנו יכולים לראות, הכדור אנרגיה התפוצץ, ונראה שהוא פשוט הרס את כל האזור של הוטלייק. אפשר לראות שגם הקבל התחיל להתעקם, אבל שנייה אחרי שהוא התפוצץ, פתאום כל הזמן קפה. הכל קפוא, שום דבר לא זז, דברים לא נופלים, והוא יצר מעין ספירה כזאתי של בעצם הדף, גל הדף, שהוא פשוט עצר בזמן. זה ממש מגניב, וזה בעצם מה שגרם לכל השינויים האחרים שהיו על המפה. זה בעצם מה שלכאורה פתח את מימד הזמן חלל של פורטנייט, והביא את כל השינויים שאנחנו הולכים לדבר עליהם בסרטון הזה. מן הסתם השתנו מלא דברים, אז אם פספסתי איזשהו שינוי, אתם מוזמנים לכתוב לי אותו בתגובות למטה, ותכלס גם תכתבו לי איזה שינוי אתם הכי אהבתם. אז השינוי הראשון שרציתי להראות לכם, זה שינוי שנמצא פה בג'ונגל, זה אחד מהדברים היותר מגניבים שראיתי. בעצם הם החזירו את ריסקי רילס, רק שבמקום ריסקי רילס, זה פשוט ריסקי שתי כיסאות ומסך. שזה ממש מצחיק. זה גם המקום שריסקי היה במפה, לפני שהיה ג'ונגל, ויש אפילו את השלט המקורי, וכתוב פה Prepare for Collision, שזה בעצם אומר כאילו שהמטאור יגיע, כי המטאור הוא שמה, אנחנו נגיע אליו עוד מעט, וזה ממש נחמד. אפשר גם לראות דברים קצת מחוקים בהמשך, שיכול להיות שזה רמזים למה יקרה בהמשך של העונה, שזה גם מאוד מעניין. אם אנחנו כבר כאן, אז רציתי לציין רק שיש באג שהפטריקים לא מופיעים. לפי דעתי זה באג, אני לא חושב שהם הוציאו את הדמויות החשובות האלה מהמשחק. וכנראה שבעדכון הבא אנחנו נראה אותם כבר. השינוי הבא שרציתי להראות לכם זה שינוי מאוד מגניב. יש פה את השינוי של הרובוט, שזה בעצם הרובוט טריק שקיים מהעונה הראשונה. שימו לב שהצבעים שלו השתנו להיות הצבעים של הרובוט שבעצם נלחם במפלצת בסוף העונה. ואפשר לראות גם שיש לו עמוד חשמל ביד, ויש לו יד אחת, שזה בעצם כל הדברים שקרו לרובוט. זה בעצם החרב, והיד אחת זה היד שנתלשה לרובוט ואף על המים. זה ממש מגניב, זה טאץ' ממש נחמד, וזה שינוי כזה קטן, אבל הוא כל כך מגניב. עכשיו לאחד מהשינויים היותר מסיביים שקרו. בעצם, אני לא בטוח אם אתם מכירים את זה, רוב השחקנים החדשים לא יכירו את המקום הזה. זה בעצם המחסנים שהיו באמצע המפה לפני שהמטאור הגדול ששם פגע והרס אותם. לכאורה הרס את כולם חוץ מאת זה שנשאר, פה היה המחטש הגדול. אז הם החזירו אותם כי חזרנו אחורה בזמן, אז אפשר לראות אותם. ותכלס זה ממש ממש מגניב. אפשר לראות גם שהחזירו את המפעלים שפה. שזה פשוט, פשוט מטורף, זה המפעלים, הם מביאים לי כל כך הרבה נוסטלגיה, כי זה, לפי דעתי, אחרי סיזן 3, הם כבר לא היו קיימים, וזה, תארו לעצמכם, זה לפני יותר משנה, המפעלים נהרסו, ועכשיו הם חזרו, וזה מביא לי כל כך הרבה נוסטלגיה. מי שלא מכיר, יש גם את המסעית הזאתי, שזאתי מסעית הנגרים. יש תיבה למעלה, וכל משחק יש נגר שמנסה להבין איך נכנסים לתיבה הזאתי. זה די מצחיק, זאת מסעית שכולם מכירים, תשאלו כל שחקן ותיק, וזה ממש מגניב. ועכשיו, אם אנחנו נלך פה, אפשר לראות את השינוי הבא למפה.
הגיע המטאור. אפשר לראות שהמטאור גם תקוע, כמו בעצם הכדור שמה, הוא גם תקוע בזמן. זה המטאור שהשמיד את המפה ממש בתחילת הסיפור של פורטנייט, ואפשר לראות שבתוך המטאור יש לנו את החללית של הוויזיטור, שבעצם אנחנו ידענו את זה כי היא נפתחה גם אז. אז הנה זאת החללית, אפשר לראות שהיא הייתה פתוחה כבר מלכתחילה, שזה קצת מוזר, זה משנה לנו טיפה את הסיפור, כי אנחנו יודעים שהחללית נפתחה כשהיא נחתה, אבל בסדר, זה מימד שונה, מציאות שונה, אז הכל יכול לקרות. מה שממש נחמד פה זה שיש הרבה תיבות על המטאור, הכל תקוע בזמן, ויש מלא גם אבנים קטנות שמרחפות ליד המטאור. כל האזור הזה אי אפשר לחטוף בו פול דמג', אפשר לקפוץ נגיד מפה לפה, אבל יש קאץ' שאם יורדים למטה אז כן חוטפים פול דמג'. זה מאוד מבלבל כל הסיפור הזה, ומעניין מאוד איך האזור הזה ישומש בתחרויות היותר גדולות. זה ממש מוזר, אזור פשוט פסיכי. וסתכלו איזה יופי, פשוט יפה. השינוי הבא שרציתי לדבר עליו זה השינוי לשלד של המפלצת. אפשר לראות שיש פה את השלד של המפלצת מהעונה שעברה, מהאירוע הגדול, ואפשר לראות שיש מעין משהו ורוד כזה שיוצא מהשלד. נראה שזה סוג של איזה רוע כלשהו שמנסה להשתלט, שמנסה להתפשט. כמו שאתם רואים, זה כאילו זה לא נוזל לאנשהו, זה הולך בספירלות. זה לא נראה משהו טבעי, ויכול להיות שזה יהיה קשור לסיפור בסוף העונה. זה די מגניב, אני לא בטוח מה זה עכשיו, אבל זה ממש מגניב שפשוט חלק מהמפה הוא ורוד עכשיו, שזה פשוט מוזר. פעם העץ הוורוד היחידי שהיה הוא היה בלאקי לנדינג, ועכשיו יש פה גם עצים ורודים, וזה די משעשע. עוד שינוי שהוא כל כך קטן אבל כל כך מצחיק, זה השינוי בעצם ליד פלזנט, יש את ההר הזה. אז אם אנחנו ניכנס לתוך הביטן החדש הזה, זה ביטן הגמדים, ואפשר לראות שיש פה גמדים שומרים על הביטן הזה, מכל חשש, בכל פינה יש גמד. ואם ניכנס פנימה, יש את מועצת הגמדונים. יש פה את הגמד הגדול, את הגמדים הקטנים שמסתכלים על תיבה, וזה כל האוצר שלהם. זה פשוט כזה רנדומלי וכזה מוזר, וזה בנקודה פשוט, מה זה רחוקה מכל דבר. הם החביאו את זה, וזה סוד ממש ממש מגניב. זה, כן, זאת מועצת הגמדונים, תגידו שלום. אוקיי, עוד שינוי שאני מאוד אהבתי במפה, זה בעצם השינוי של הפסל הזה, הוא גם חלק מהמשימות, יש אותם בדיסקורד שלי, אבל הפסל הזה זה אחד מהפסלים שהיו בעונה 6, וזה אחד מהמקומות שאני הכי אהבתי לנחות בהם, כי יש שלוש תיבות בדיוק, כאילו, על הפסל. רוב הפעמים באמת יש את התיבות האלה, והראש הזה של הפסל מביא המון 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 אבנים, זה פשוט... פשוט תחזירו אותו לפה, וזה די מגניב שעשו את זה. ויש את הכיסא הזה מעליו, תמיד היה הכיסא הזה מעליו, פשוט תחזירו את כל הפסל לפה. מאוד נחמד. השינוי האחרון שרציתי להראות לכם זה בעצם השינוי שנמצא בדיוק פה. היה פה את הכיסא שאז הפך להיות מזחלת, ואז הפך להיות משהו אחר, והוא חזר סוף סוף להיות כיסא. שזה ממש נחמד, שוב פעם וייב של עונה 4 בערך לפי דעתי. זה ממש ממש נחמד שהם פשוט עושים את הנגיעות הקטנות האלה בכל המפה. וסתכלו על המטאור, הוא פשוט מהמם, הוא כל כך יפה, בכל המפה אפשר לראות את הברקים שלו, הוא עצור פה בזמן, זה כל כך יפה. עכשיו, השינוי שלפי דעתי יהיה השינוי האחרון להיום, זה השינוי פה, שבעצם מי שזוכר, פה באזור היה הפלאש פקטורי, המפעל של הסלוט. אז אפשר לראות שיש עדיין נציגות לפלאש פקטורי. הסמל הישן שלהם הגיע לפה, ויש קצת צנרת, וזה אסלה קטנה, וזה בעצם פלאש פקטורי החדש. ממש מגניב, פשוט אסלה נסתרת, עם תיבה מגניבה, וזהו, זה האסלות העתידניות. זה העתיד בטכנולוגיית האסלה. זה הכל הפעם, אני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון. אם אהבתם אותו, אתם יודעים מה לעשות, זה עוזר לי מאוד. אני חושב שאלה היו רוב השינויים במפה שהצלחתי לפחות לראות. יש כמה דברים שמאוד סודיים שמצאתי, ואני בטוח גם שפספסתי עוד הרבה שינויים. אז אם פספסתי שוב פעם, תזכרו להשאיר לי את זה למטה בתגובות. אז זה הכל הפעם, כמו תמיד, אני הייתי מרשיבולת, אתם הייתם אתם, ועד הפעם הבאה, יאללה ביי. בהתחלה אמרו לי מה זה השם, החזרתי להם שאני לא השם. תראו חברים כי השם הוא מותג, ואני פה יושב מאושר עד הגג. בום, והשגתי את הבטל רויאל כבר, והלובי אומר לכם קל. קל.
תקשיב לי פה טוב, כי זה המצב. פתחתם תיבה והלוט פה נגנב. בסופו של דבר את הפוד פייט לוקח, עגבניה או המבורגר, שיבולת מנצח.